ברוכה היית תמיד איתי, וגם הרבנית שלנו איתנו. בוקר טוב לרבנית ימים המזרחי. בוקר אור, רחל המצוקה, מה שלומך? ברוך השם, הודו להשם. ואיפה אנחנו תופסים את הרבנית? אז אתמול בערב, זאת אומרת, אנחנו בלונדון עכשיו. שמשום היינו בפריז בערב, והערב בעזרת השם נהיה בסטרסבורג בצרפת. וואה, ממש מסע. נכון, ברוך השם. לראות את הנשים של עם ישראל ככה מתגעגעות הביתה, זה באמת אהבת הארץ. כן, ואיך אנחנו לא מעריכים שאנחנו כאן, נמצאות כאן וקרוב, ואיך אמרה לי פעם מישהי שבאה מחול, איך את לא נוסעת כל שבוע לכותל, יש לך את זה פה, שעה נסיעה. אמרתי לה, את צודקת, איך אני באמת לא עושה את זה? כן, צריך אולי לפעמים להרחיק לכת כדי להבין מה יש לנו כאן. ממש, ממש ככה. כן. אז אנחנו באמת בפרשה של הסוף, סוף החומש, ו... יעקב האחרון שבאבות שלנו, מוריש לנו מילה אחת ענקית, שהיא התמצית של ספר בראשית, של חיי האבות והאימהות, של החיים שלנו, סבלה. וכל הפרשה כולה, הכותרת שלה היא, סבלנות אנשים, סבלנות. אנחנו נגיע לדור, אומר יעקב אבינו, שנהיה כמו פרשה סתומה. פרשת ויחי היא סתומה, זאת אומרת, אין רווח בינה לבין הפרשה הקודמת. ולמה? מפני שזה מה שיקרה אתכם באחרי הימים. אתם לא תיתנו רווח בין פרשה לפרשה. אתם תגיבו מיד לכל מיני אירועים, ואחר כך, כמו שקרה השבוע, שתשמעו משהו קצת מביך על אותו אירוע ששפכתם עליו את כל הרגשות שלכם, אופס, מה נגיד עכשיו? אנחנו לא יודעים לשתוק. בואו נראה כמה שתק יעקב אבינו. הוא מוכיח את ראובן, ראובן, בחורי אתה, פחז כמיים. מה עשית? לפני 62 שנה החלפת את המיטה של בלהב, מה זה הדבר הזה? זה היה מזמן, למה אתה אומר לו את זה עכשיו? אומר רשי, הוא חייקה עם התוכחה, כדי שראובן לא ייפגע מהתוכחה של אבא וידבק בעשיו. אז הוא חייקה כל השנים האלה, כדי שלא לבייש אותו. אבל הדוגמה, הוא מבקש מיוסף על ערש דווי, ומי? נא, אל תקברני במצרים, בבקשה קח אותי למערת המכפלה. ואז הוא מביט לפניו העצובים של יוסף ואומר לו, ידעתי בני, ידעתי שיש בלבך עליי, אני יודע שאתה כועס שאני מבקש שתביא אותי לקבורה במערת המכפלה, ואילו את אמא שלך רחל קברתי בדרך. תחשבו. שנים, יעקב מביט ביוסף שלא רוצה להביט בעיניו, והוא יודע שיש בליבו עליו. אבא, למה? למה אבא? למה אמא שלי באמצע שום מקום? למה לא טרחת והבאת אותה למערת המכפלה? שנים הנושא הזה שותק, ורק עכשיו מסביר לו יעקב משהו שהוא לא יכול היה להסביר לו לפני כן. ולמה? כי הורים אסור לשפוט. אני תמיד אומרת לתלמידות שלי, אבא ואמא הם המוסד לא שפיט, ואתם חורצים את דינם ומפלילים אותם מיד ובחזו קלות בחדרים אפלים של פסיכולוגים. זו אמא, זה אבא. חכו קצת, תפללו, אל תפלילו. כתוב פה בפרשה, ראו פניך, לא פיללתי. לפלל ולחכות בשקט ולקוות לישועת השם ולהבנה של האירועים שאת עוברת. רגע, רגע בני. ועכשיו הוא מסביר לו, לפני מותו. עברתי את אמא שלך רחל בדרך, על פי הדיבור כבר תהיה בדרך, שתהה עזרה לבניה בדרך.
ואומר הרבי מלובביץ', נכון שאתה חושב שהיא מסכנה, שהיא נקברה בדרך? זה הדבר שהיא הכי רצתה בעולם. היא רצתה עם הרחל לצאת מאזור הנוחות שלה, להיקבר בדרך, כדי שכל ילד שלה, שפתאום יתקע בדרך, ימצא אותה שם. אתה מבין שזה משמח אותה? רק עכשיו שגם אתה אבא יוסף, אתה יכול להבין כמה אפשר להקריב עבור בנים. ואני אקרא את לשונו הנפלאה של הרבי מלובביץ', זה שגם בניך שנולדו במצרים, מנשה ואפרים, ייכנסו בחשבון שאר השבטים, הוא רק מפני זכותה של רחל, כיוון שהיא הייתה מוכנה להיקבר בדרך. לכן זכתה שבני בניה שנולדו בארץ מצרים, בערוות ארץ, יהיו גם הם חלק מהשבטים. אמא, כל פעם שאת יוצאת מאזור הנוחות שלך בשביל הילדים, כמה בלילה, דואגת, סופגת איזה מילה שהיא אמרה לך כי הייתה מאוד מאוד בלחץ, תדעי לך שזה שאת יוצאת עכשיו מאזור הנוחות שלך, יום אחד הנכדים שלך, הנינים שלך, איזה מנשה ואפרים, שיהיו חס ושלום בערוות הארץ, במקום נורא, בניסיון נורא, בדרך, בשום מקום, לא ימצאו את עצמם, בזכות זה שאת יצאת מאזור הנוחות שלך. עוד המון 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 שנים, תראי, יש שכר לפעולתך, ילדים שלא מצאו את עצמם, פתאום ימצאו פינה, פתאום יהפכו לחלק מהשבטים, אפילו שבאמת לפי תנאי הגדילה שלהם, הם במצב גרוע. תראי איך מנשה ואפרים הפכו להיות חלק מהשבטים, רק בגללך, בזכותך. חכו קצת, חכו מהירות התגובה. אנחנו כל כך מהר רוצות גאולה, רוצות הוצאות, רוצות אינסטנט, רוצות מהירות. פחז כמיים, שימו לב לכל השבטים הפחות מבורכים, הם פחז, הם כעס, הם כלי חמאס מחורותיהם. לא מורשת אבות ואימהות, סבלנות, ולפעמים כרוכה בסבל. היש שכר, יש שכר, ואל תפלילו, תפללו, תתפללו, חכו, הוכילו לישועת השם, כי באמת השם בעדנו. השם כל כך טוב, כל כך אוהב, רק רוצה לפתח בנו כוחות של ארי, של גבורת אריות. אי רצון שנזכה לסבלנו. בעזרת השם, וואו, שנזכה לסבלנות, איזה ברכה זאת, כן, שנזכה להיות באמת במקום הזה, ילדים. בעזרת השם. הרבנית עושה עבודת קודש, גם בארץ, גם בחול, אז אנחנו מאחלים הרבה הרבה הצלחה, ומתי הרבנית חוזרת? בעזרת השם, מחר. בעזרת השם, בעזרת השם. שתהיה נסיעה טובה, בשורות טובות, תודה רבה לרבנית ימימה מזרחי. אנחנו נצא להפסקת פרסום.